אז מטרתי לדבר על אטרופין, שוב פעם מעבודה של מדע ה-LS 2024. אז קודם כל, אטרופין מה הוא? אז אטרופין הוא נוגד את המערכת הפרסימפתטית, וכך הוא בעצם מפעיל תגובות סימפתטיות של המערכת שתגביר את קצב הלב, תגביר את ההולכה החשמלית, תוריד את הפעילות של אצטיל חולין. הוא נוגד את התגובות המוסקריניות של אצטיל חולין, ואצטיל חולין במערכת הנשימה למשל יוצר כל מיני הפרשות, ובלב מנגנון וגלי מוריד את הדופק, אז אטרופין התנגד לכל זה. במערכת של ההפרשות הוא יוריד את הפעילות של אצטיל חולין, אז יהיו פחות הפרשות, בלב יהיה פחות הפרשה של אצטיל חולין, ברצפטורים המוסקרינים אז יהיה פחות הפרשה על AC נוד ועל AV נוד, אז הם פחות יהיה עליהם מערכת פרסימפתטית, אז הם יפעלו יותר מהר ויותר חזק, ולכן הוא יעלה דופק, יעלה ההולכה חשמלית, דרך ה-SA, דרך ה-AV, יוריד הפרשות, ולכן הוא משמש גם בבלוקים, ב-EHA, בפרוטוקול ברדיקרדיה, הוא משמש כדי להגביר את ההולכה דרך ה-AV וה-AV נוד, ולהגביר את הקצב של ה-SA נוד, הוא מטפל בברדיקרדיה סימפטומטית, במצב של גז עצבים שגורם להפרשות מרובות, אפשר לתת אטרופין, וכשיש כל מיני הפרשות למשל מקטמין, גם אפשר לתת אותו במקביל כדי למנוע את ההפרשות. אז השפעה די מהירה, עובד תוך 2-4 דקות למקסימום ב-IV, נותנים את זה ברדיקרדיות, כמו שאמרנו, כי הוא מעלה SA ו-AV, הרעלת זרחנים אורגניים הוא יוריד את ההפרשות שם, מניעה בטיפול בקטמין גם הוא יוריד הפרשות. הפרות, הדברות נגד זה בעיקר כי הוא מעלה לכם דופק ודברים כאלה, אז לא תרצו לתת זה בפרפור עליות או ברפוף עליות או בתחיקרדיות. גלאוקומה, הסיבה שהוא גורם לגלאוקומה זה כי הוא מרחיב את האישון. עכשיו, כשמרחיבים את האישון, הקשתית הולכת למעלה והיא מתקרבת לעדשה. הדבר הזה יכול לגרום למה שנקרא פפילרי בלוק, לעלייה בלחץ מאחורי, בלשכה האחורית, מה שילחץ את ה... קשתית קדימה ויכול לחסום את האזור של הקנל אוף שלן, את האזור של הטרבקולר משוורק, איפה שהאקווסיומו נספג, ואז נגרום ככה לגלאוקומה סגורה זווית. לכן מי שיש לו גלאוקומה הוא יכול להחמיר את המצב, להגביר את ה-IOP, את האינטראוקולר פרשר, את הלחץ תוך עיני, וכי הוא מרחיב את האישון, ולכן לא כדאי לתת את זה בגלאוקומה, שזה לחץ תוך עיני מוגבר. וכשיש אוטם להיזהר, כי הוא מגביר את הצריכה של הלב, אבל הוא מגביר את הפעילות שלו, אז הוא צריך יותר חמצן, ובחסמי הולכה מדרגות גבוהות, פחות יעיל האטרופין. תופעות לוואי בהתאם למה שהוא עושה, אז יכול להיות לנו כל מיני הפרעות קצב מהירות, VTVF, יובש בגלל שהוא מוריד הפרשות, הרחבת אישונים, כי הוא, זה המנגנון שלו באישון, כלומר, הוא גורם לתגובה שהיא סימפתטית באישון, אותו מנגנון, אותו רעיון. אז מינונים בברדיקרדיה מבוגרים 1 מיליגרם, לא כמו פעם שזה החצי, היום זה 1 מיליגרם, אפשר עד 3 מיליגרם, כל 3-5 דקות, ילדים, המינון הוא 0.02 מיליגרם לקילו, כשזה נע בין 0.1 עד 0.5 ולא אמורים לעבור את זה. אפשר לתת את זה גם דרך הטובוס, מינון של 0.05 מיליגרם לקילו עד 1 מיליגרם בילדים. עכשיו, ריור בעקבות קטמין, אפשר לתת חצי מיליגרם או ב-0.02, שוב פעם, את אותו רעיון של גבולות בין 0.1 ל-0.5 בילדים. במבוגרים, 0.5, חצי מהמינון לברדיקרדיה. מנחת פעמית. זרחנים אורגניים בין 1 ל-2 מיליגרם ל-2-4, תלוי במצבו של המטופל, קשה או בינוני. במבוגרים, בילדים זה בין 0.02 ל-0.05, וכל פעם נותנים עוד מנה כל 5 דקות. עד שיש אטרופיניזציה, כלומר שהוא התייבש, ההפרשות שלו הפסיקו מהרעלת זרחנים אורגניים. באירועי אטה נותנים מזרק TA, עכשיו זה תלוי בגיל ובמצב של מטופל, גיל בין 2 ל-0 נותנים 0.5, זה מזרק תכלת, או אם הוא קשה אז 2, תמיד זה 2. גיל 2 עד 10 ומעל 60, 1 מיליגרם מזרק ורוד או 2 מזרקים כאלה. בין 10 ל-60, 2 מיליגרם אם הוא מתהלך, 2 מזרקים של 2 מיליגרם אם הוא שוכב. אוקיי, עכשיו פה הוא אומר לתת בולוס, לתת את זה בברית גדול והכל בסדר, בסדר. פרוטוקולים בהתאם לרעיון שלנו, אוקיי? אז זה היה אטרופין, אותו חומר שנוגד את הפעילות של אצטיל חולין ברצפטורים המוסקרינים, שבעצם מתווכת את התהליך, האצטיל חולין מתווכת את התהליך של המערכת הפרסימפתטית, אז התנגדות אליו וחסימה של הרצפטורים שלו,
המוזכרים על ידי הטרופין תגרום בדיוק להפך מפרה סימפתטית, אלא תגרום למערכת סימפתטית, העלאת דופק, ירידה בהפרשות, הרחבה של האישון, יטפל בברדיקרדיות, יגביר את הצריכה של החמצן של הלב, ולכן זה בעייתי באוטם דברים כאלה. לא כל כך יעיל בבלוקים גבוהים, כלומר בבלוקים בדרגות גבוהות, זה אטרופין. תודה רבה לכם, אם יש תיקונים, הערות או תוספות, בבקשה לכתוב, זה מאוגדן 2024 של מדע ILS, וזה הכל. אם יש תיקונים או טעויות, סליחה.